אמרת מאות כמה. מגילות נמצאו, אתה יודע להגיד בערך באחוזים מתוך המאות כמה חקרו כבר? חקרו את כל המגילות. את כולם חקרו כבר, זהו? כל מה שהיה כן. אפשר במירכאות לדלות בגדול, דלינו, אנחנו יודעים, גילינו. כל המגילות פוענחו, כל המגילות פורסמו. אני שואל כי בגניזה הקהירית אני יודע פשוט שיש עוד הרבה שעוד לא חקרו, אז בגלל זה כן. אני שואל, אז פה זה עולם אחר, אתה אומר, בכמה מדובר? מה זה מאות? 200? 500? מדברים על 900 מגילות שונות זו מזו שנתגלו בקומראן, אבל כאשר מדברים על מגילה, יכולים לדבר גם על שבר קלף שיש עליו שתי שורות. כל עוד אנחנו הבנתי. רואים שהוא לא קשור למגילה אחרת שאנחנו מכירים. אז יש לנו מגילות שמהן נשמרו חלקים גדולים, או אפילו חיבורים שלמים, ואלה מעט מה יש למשל חיבור המגילות. שלם? יש לנו, נחלק את זה קודם למגילות מקראיות ולמגילות לא מקראיות. מגילות מקראיות הן מגילות שבהן יש לנו המקרא כתוב במגילה שנמצאה בקומראן. כלומר, מה שאנחנו מכירים מהתנ״ך שלנו, אז אנחנו רואים את זה פחות או יותר, עם שינויים כאלו ואחרים שנדבר על זה עוד היום, במגילת קומראן, כן. נכון, ושם למשל נמצא כבר בין שבע המגילות הראשונות שנמכרו, נמצאו שתי מגילות של ספר ישעיהו. מגילה אחת, מגילת ישעיהו השנייה, הצליח סוכניק לרכוש בי"ז בכסלו תש"ח, והמגילה השנייה, מגילת ישעיהו הגדולה מקומראן, הגיעה לארצות הברית, ושם, ושבע שנים מאוחר יותר, הצליח ידין לרכוש אותה. אגב, זה אותו ספר ישעיהו, פשוט בגרסה א', גרסה ב', שהיא אותו דבר, או שיש הבדל בין גרסה א', גרסה יש ב'? הבדל גדול בין שתי המגילות. בין שתי המגילות עצמן, לא בינן לבין בין שתי התנ״ך, בין המגילות א' עצמן, לב' יש כן. הבדלים? הבדלים של ממש, הבדלים מה זה של ניכרים. ממש? ברמת פסוק אחר? זאת אומרת, או לא יודע אם אחר לא, מאוד, אבל לא. ניסוח אחר או כתיב אחר? אם אתה מעלה את זה עכשיו, אז ניכנס לזה טיפה עכשיו. לא, אז עזוב, כאשר... רגע, בוא, אז אתה צודק, אתה צודק. בוא נסגור רגע את הסיפור עם המגילות, ואז נגיע לתופעות הלשוניות, אני פשוט סקרן. אז התחלת להגיד שיש מקראיות ויש חוץ מקראיות, כלומר נכון, שאלה... מגילות חוץ מקראיות הן מגילות שהן מסקרנות מאוד, כי שם אנחנו מוצאים דברים שלא יכולנו לדמיין מה נמצא. אז מצאנו שם כל מיני כתבים כיתתיים. ברית דמשק, אותו חיבור שגילה שניאור זלמן שכטר והחליט שהוא חיבור כיתתי, הוא חיבור שיש בו חוקים כיתתי של רק נגיד שזה מלשון קאט. קאט, כן, כי אנשים שישבו בקומראן, אנחנו למדים מתוך הכתבים שלהם שהם אנשים שמאסו בחיים שהיו בירושלים, הם חשבו שאנשים בירושלים אינם שומרים על ההלכה, שהם אנשים מושחתים ושהם צריכים ללכת למדבר. שם הם הקימו איזשהו סוג של קיבוץ, קיבוץ במשטר קפדני מאוד, גם מבחינת ההלכה. הם היו טובלים במקווה טהרה לפני כל סעודה. כל האנשים למדו תורה במשך שלישית הלילה, והם שילבו גם עבודה 5 שעות ביום, ב5 שעות הראשונות של הבוקר, היה להם סדר יום קפדני מאוד. מנהגים, כמה כיתות מלשון כת, או שהייתה כת אחת, או שיש כמה? אנחנו מניחים שהייתה כת אחת בקומראן. כלומר, הכת אחת הזאת יצרה את כל המגילות האלו, ולא כמה סוגים שונים של... לכת הזאת הייתה ספרייה. הספרייה הזאת נמצאה בקומראן. עכשיו, כמו שאתה יודע, אדם יכול להחזיק בספרייה שלו גם ספרים שהוא עצמו כתב, אבל בספרייה שלך, אני מניח שיש גם כמה ספרים שלא אתה חיברת. אני כתבתי רק אחד בינתיים. כן, אז גם בספרייה של קומראן יש איתם מגילות שהם כנראה הביאו כאשר הם עזבו את ירושלים והלכו לקומראן. ויש מגילות שהם חיברו בעצמם. שזה יותר אחת הכללים מה... שלהם כנראה, נכון? מגילות הכללים. שמשקפות את תפיסת העולם שלהם ואת...
התפילות שהם, את התפילות שהם התפללו, בכל מיני דברים שהיה חשוב להם לכתוב עליהם. אנחנו מבחינים בין המגילות שהן מגילות שהגיעו לקומרן, אבל הן לא מגילות קומרניות, כלומר, הן מגילות שאולי נכתבו במקום אחר, לבין מגילות שהן מגילות כיתתיות, שהן נכתבו בקומרן, גם לפי הלשון שלהם, יש מטבעות לשון שמאפיינות את האידיאולוגיה של הכת, נגיד שהם בני האור, כן? זהו, אז באמת, תמיד שאומרים בני אור, בני חושך, זה משהו שאוהבים לדבר בימינו, המקור הוא שם, יש מגילת מלחמת בני אור בבני חושך, נכון? נכון, נכון. אני מניח שאלה שמדברים על זה היום לא קראו את המגילה הזאת, כי הדימוי לא מוצלח. המגילה הזאת היא מגילה שמתארת את חזון אחרית הימים לפי אותה קאט. אנשי קומרן, כן, שבה בני האור שהם אנשי הקאט שהולכים בדרך התורה ינצחו את כל האויבים הרעים שמאיימים עליהם ובמלחמה ארוכה שתארך כמה שנים. אני אציין, אגב, הזכרתי את סוכניק, בנו של סוכניק, מתתיהו, נפל בהגנה על תל אביב, הוא היה מטיל צצות בחיל האוויר, לצידו של בנו של יושב ראש הכנסת הראשון, יש לזכרה מנדרטה של ציפור בגן העצמאות ליד הים בתל אביב, וכאשר סוכניק פרסם את המגילות בפעם הראשונה, הוא ציטט פסוק מאותה מגילת המלחמה, והקדיש אותה לזכר בנו או לזכר החיילים האחרים שנהרגו במלחמת הקוממיות. אז יש לנו מגילות כאלה, מגילת המלחמה הזכרנו את ברית המסק, יש לנו סרח היחד, מגילה שגם מקבצת כל מיני חוקים, וגם השקפה של בני העדה לגבי הטוב והרע בעולם. מה פירוש המילה סרח, שאומרים את זה? סרח היחד, מה זה סרח? הם היו, כנראה סדר היו. כלומר, אנחנו קוראים לזה סרח כי הם כתבו סרח? הם קראו לזה ככה? כן, הם השתמשו גם בפועל לסרוך במשמעות של לסדר. השורש הזה מופיע כבר בספר דניאל, יש שם סרחיה. כלומר זו מילה ארמית כנראה? יש להניח שזאת ראש מילה ארמי. ארמית. מה? אז סרח זה ארמי והכוונה, איך אמרת? סדר? סדר, כן. כאילו הסדרים, מה צריך לעשות כזה? זה כן, כללים קצת. ואיך מסדרים את בני העדה לפי מעמדם. רגע, אם אנחנו כבר בענייני מילים, יש גם מגילות שנקראות פשר, פשר חבקוק, פשר פשר, כל מיני פשר כזה, מה זה הפשר הזה? הפשר הזה הוא ניסיון לפרש את הנבואות שנמצאות במקרא נבואות שמתאימות לימים האלה, כלומר לימים לימים שלהם. שלנו, כן, לימים שלנו בקומרן. ופשר מלשון מה? מה? זאת אומרת, איך זה נכנס למילה פשר? מלשון לפרש המילה או פשר, בחילוף המילה אותיות? פשר היא מילה שאנחנו מכירים אותה כבר מספר קהלת, ומי יודע פשר דבר, והמשמעות שלה היא פתרון כנראה, כלומר, הבנתי. הציעו איזשהו קצת כמו פשרה של ימינו, זה יונק מאותו עולם. הציעו הסבר שמפרש את דברי הנבואה לאור המציאות העכשווית. בדרך כלל, הפשר מלמד על כך שהעדה בסופו של דבר תתגבר על המצוקה שהיא נמצאת בה, ושהאויבים יכלו. טוב, לא הלך להם בינתיים. אז רגע, הלך להם מכיוון שהמגילות האלה השפיעו השפעה גדולה מאוד על העולם. לא, התכוונתי מבחינת הפשרים שהם פרשו את זה על עצמם. אז רגע, אז מגילות אז אני אומר שכנראה הייתה לאנשים שישבו בקומראן
אף על פי שהם היו עדה קטנה, השפעה מאוד גדולה מבחינה רוחנית. אנחנו יודעים שהנצרות הושפעה מאוד מהאנשים האלה, לכן מגילות קומראן זוכות להתעניינות רבה, לא רק אצלנו, וזה טבעי שאנחנו נתעניין במגילות, כי זה חלק מהמורשת שלנו, אלא גם העולם הנוצרי מתעניין מאוד במגילות האלה, כי יש בהם כל מיני תפיסות שאחר כך התפתחו בנצרות. זה פחות התחום שלי, ולכן אני כן. אז בעצם הייתה לנו הקדמה ארוכה על הרקע של המגילות.